גמד בין חמניות. כתבה ריקי זקן. גמד נחמד התעורר לו יום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, החמניות שותקות בשדה שלו. ויש לו לגמד הרבה מה לומר. כן, הוא עבר בדרכים מפותלות, בדרכים נסתרות. כן, הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, משום שדברן הוא הגמד. הוא מספר את כל שעבר בדרכים לכל אחד. לא בוכה למול מי, כל היום מספר אני ואני. מכירים כולם את הגמד המתוק, הגמד הנחמד, אשר אינו יודע לשתוק. גמד שבעיקר אוהב לדבר על עצמו. כן, הוא גמד שעבר בין ערים, בין גבעות טיפס, דרך על אבנים טועות. הוא גמד עם סודות, וסודותיו אינם כמוסים הם, דברנו הגמד, אך היום נשאר לבד. רק חמניות שותקות מביטות בעיניו, רק חמניות צהובות ממלאות אישוניו. חמניות שותקות בשדה שלו, כך יצא לו גמד ביום אחד. השמש כבר בחוץ קוראת לו, חמניות שותקות בשדה שלו. עמד גמד מול חמניות שותקות, לא ראה אופק קרוב, ראה רק צהוב, צהוב חזק וטוב. צהובות החמניות, חמניות בערמות, חמניות לא נגמרות. משקות לשמש ולתכלת, הן בכל העולם חמניות יפות מאלה. עמד שם גמד קטן, ומילותיו נעצרו מעצמן. בין חמניות צהובות, שתקניות, למד גמד עד לאן היא עפה, השתיקה היפה. סהרונים כיד המלך. כתבה ריקי זקן. סיפור שקרה, כך היה. עבדו להם אופים מהבוקר עד הלילה, בחשו ורשו ליש לשליש, ולחם אפו חיש. בוקר אחד בשערי העיר שמעו אופים רעשים, חשבו שהם מדמיינים נקישות משמאל, נקישות מימין. בדקו הרופאים וגילו את החופרים, שאלו מדוע באו ומה הם מחפשים. סיפרו החופרים לאופים, הגענו ממרחקים. סיפרו החופרים לאופים, מלכנו שלח אותנו לשאול האם תכינו לחם גם לנו. ביקשו החופרים מהאופים שיאפו להם לחם מיוחד לכבוד
יום חג. כך המלך ביקש, אם אינכם יכולים. חשבו האופים, ומעל ראשם מתנוסס דגל. בתוך הדגל מצויר חצי סהר. עבדו להם אופים מהבוקר עד הלילה, עפו סהרונים. בחשו ולחשו ליש לשליש, וסהרונים עפו חיש. וביום חג פורח ליבו של המלך שמח, ולסעודה הזמין כל אורח. ובאים החופרים האופים לכל המוזמנים, ואוכלים סהרונים. הנסיכה וכפפות הקסם, כתבה ריקי זקן. ישבה הנסיכה בין שיבולים וחמניות, רק כפפותיה מספרות האם כוונותיה טובות. נסיכה מסתירה פניה, כפפות קסם בין ידיה. כפפות לה לבנות, כאשר פניה משמחה קורנות. כפפות לה שחורות, כאשר פניה נופלות. ואם תצא לטייל בין חמנית לשיבולת, תמצא את הנסיכה שם יושבת. בין פרחי לבנה ולבנדר ספר, באיזה צבע היו כפפותיה, האם טובות כוונותיה. שמוליק אוהב נרקיסים, כתבה ריקי זקן. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח בכבוד החג. הגעתי לשמוליק, אך שמוליק ישן. קראתי לו שיתעורר, אמרתי, אני כאן חבר. נתתי לשמוליק את הזר. זר פרחים לשמוליק נתתי, רציתי שישמח לכבוד החג. זר פרחים ניחוח נרקיסים, ושמוליק הקיץ, שמוליק המיוחד. גם שהוא עייף, תמיד הוא מחייך אליי בכיף. שמוליק אוהב נרקיסים. הוא אוהב ללכת לביצה מאז שאנחנו קטנים. נפגוש צפרדעים, הוא היה אומר, נריח נרקיסים. והוא יכול היה לשבת לפחות שעה על קצה הביצה ולהתבונן בנרקיסים, ואני לא מגזים. שמוליק אוהב נרקיסים. ואני אוהב את שמוליק. אני אוהב גם נרקיסים,
הם מקסימים, מחותרים. בביצה הם נסיכים, הם נרקיסים. שמוליק שמח, ובין דיצה לדיצה, אמר לי בוא נלך אל הביצה. זר פרחים לשמוליק נתתי, לשמוליק המיוחד. רציתי שישמח לכבוד החג. כי אני אוהב אותו. אבנים בנהר, כתבה ריקי זקן. לו אבנים היו יכולות לדבר, הן היו יכולות לספר מה בנהר מסתתר. אם הן יכלו, הן היו מספרות את כל הסיפור מתחילתו ועד סופו. השמש מסתתרת מאחורי העצים, מה מסתתר בנהר אין יודעים. רק ילד קטן יושב שם, חושש לטבול רגליו הקטנות בנהר הגדול. הנהר לוחש בלי קול, כאן למעשה קרה הכל. רק אבנים שקטות סביב הנהר, לו יכלו הן לומר. שרון ומירב, כתבה ריקי זקן. שרון ומירב, היא מהירה, הוא איתי כמו צב. שרון ומירב, הוא שקט לאוצר מילים רב. והיא אומרת כל אשר הליבה, לכל דבר מוצא ציבה. היא מירב החביבה, והוא שרון, שרון שלה, שרון של מירב, ששומר עליה, תמיד אחריה, לא מפנה גב, שרון של מירב. לא מתחבא בתוך שריון, שרון, הם שונים זה מזו, זה נכון. היא מתעוררת ראשונה, הוא אחרון. היא חושבת רחוק, הוא אוהב קרוב. מירב זוכרת, שרון שוכח, מירב רצה, שרון נח. שונים זה מזו, זה נכון, ואוהבים זה את זו, המון, מירב ושרון. אהבה עם מחשבה טובה, כתבה ריקי זקן. אני אוהב אותך מפריז עד ירושלים, ואני אוהבת אותך כפליים. אני אוהבת אותך עד הכוכבים, עד השמיים. ואני אוהב אותך, ואני שמח,
אני אוהב אותך. עד הירח. ואני אוהבת אותך לנצח. אהבה היא מחשבה טובה. אהבה בין ידידים היא מיוחדת. אהבה בין ידידים, אהבה ולא אחרת. אהבה היא מחשבה טובה ונהדרת.